חצוצרות. לא שומעים, לא שומעים. עוד פעם. מוריי ורבותיי, זה היום עשה השם, נגילה במצוות. הבנים העיקריים זה ספר תורה חי, שהם המעמידים והמקיימים את העולם. בלי זה אין קיום לעולם. כפי שאור החיים הקדוש מביא באחד הפירושים שלו על הפרשה, צריכים לדעת את זה כל גויי העולם, כל הקובעים את סדר היום כביכול בסדר העולם, שנקבע העולם לפי המקרו הכלכלי, לפי ככה או ככה צריכים לעשות חיסכון בצורה כזו ולעשות דבר כזה. עליכם לדעת שכל מה שתתכננו הכל טוב ויפה, אבל היסוד והדבר, הכוח המעמיד, אלוהים תינוקות של בית רבן, זה התורה, ומזה, בלי התורה העולם לא היה קיים, ואת זה צריכים לדעת, ואת זה אומר אור החיים הקדוש על הפרשה. כל קיום התורה זה רק בזכות התורה, ומביא את זה באחד הברכות כשבירך בלעם הרשע. תינוקות של בית רבן הם השמש, הם האור, אור חדש על ציון תאיר, שהם מאירים את העולם ונותנים קיום לעולם. אנחנו נמצאים בזמנים מאוד קשים, מאוד מכל הבחינות, אבל כפי שאמרו גדולי ישראל, אם נתחזק בלימוד תורה וביראת שמיים, אין לנו מה לפחד, לא מלפידים ולא מכל מיני דברים שמסובבים, אלא אם נתחזק בתורה, אז אין לנו מה לדאוג לשום דבר. כוח התורה זהו המאיר ונותן לנו את האור. ויהי רצון בעזרת השם שבזכות תינוקות של בית רבן נזכה בקרוב להיכנס לבניין הקבע של התלמוד תורה, כפי שאתם רואים אותו קצת בתמונה שם, שזה הולך ומתקדם, שבעזרת השם יתברך בשנה הבאה ניכנס לבניין החדש ולירושלים הבנויה. תצבו לפניו כל האותיות כולם, 22 מספרם, וכל אחת הקשה בפיה. אנא השם, פי את עולמי תברא, את עולמך תברא. בראשון הבא והתייצבה לפניו האות האחרונה באותיות, הלא היא האות ת'. ובקשה בפיה, וכך אמרה לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, מתחיל לכתוב את התורה באות ת', כי התורה מתחילה באות ת'. כך אמרה לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, מתחיל לכתוב את התורה באות ג', כי שמך הוא שדי, תביא לך.
קדוש, קדוש, קדוש. ולאחריה התייצבה האות עין. וכך ביקשה מהקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, התחיל לכתוב את התורה באות עין, כי עיני השם משוטטים בכל הארץ. Il n'y a pas de meilleure bénédiction que celle que les parents donnent aux enfants. Je peux vous dire aussi que la bénédiction que les enfants nous portent, c'est là notre richesse. Car si nos enfants ne chantent pas, Dieu n'entend pas. Si nos enfants n'étudient pas, Dieu ne nous regarde pas. Mais si nos enfants, nous les abandonnons, aïe, aïe, qu'est-ce qui peut nous arriver? Mais merci à Dieu de nous donner des instants de bonheur, comme aujourd'hui, devant tous ces petits rois. Ils nous ont porté un bonheur parfait, un moment de joie qui marque l'individu et qui me marque moi personnellement, parce que chaque fois que je viens, je repars avec une richesse intérieure et une émotion qui me comble. Je voudrais qu'à chaque fois que je viens, dire au papa merci. Mais je vais dire aux mamans merci beaucoup de vous occuper de nos petits-enfants. Le bonheur vient par la maman et la richesse vient par le papa. Merci. אני כבר בחור גדול, ולומד בחומש, וקוראים לי בנימין טוב. יעלה ויבוא תלמיד היקר. ולומד בחומש, וקוראים לי חנן זכריה.
Imo, a fader, e toi,